צהריים טובים. Good afternoon. זה מקליט, מקליט, זהו, בסדר. כן, לא, צובב איך שהיה, כן. תודה רבה, צהריים טובים. אנחנו ממשיכים. ההרצאה הזאת היא, אני מחליף את הרב אהרון לוי, שלא יהיה בלבול. זה היה צריך להיות עם הרב אהרון לוי, ואחרי זה יש לי עוד הרצאה. בכל מקרה, הנושא הוא חינוך ילדים, שכולל בתוכו גם חינוך מבוגרים. שאלו את החפץ חיים, תינוק שנולד, אז האמא שואלת, מאיזה גיל להתחיל לחנך אותו? אז הוא אמר לה, מלפני 20 שנה. כלומר, היית צריכה להתחיל לחנך את עצמך, או האבא, אחד מהם. אני רוצה להתחיל בסיפור, ומזה כבר נבין הרבה על חינוך ילדים. יש צדיק שנפטר בערך לפני 15 שנה, שהיה איש ענק בהלכה, קראו לו הרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה בירושלים. הוא כתב את הספר המפורסם, שמירת שבת כהלכתה, סיכום של כל הלכות שבת. והוא, הרב שלמה זלמן אוירבך, יש לו בן שהוא גם כן, הרב אוירבך, גם כן הוא היום אחד מגדולי הדור הבן שלו, אבל לפני שאני מספר את הסיפור עליו, רציתי לשאול, מי כאן יודע למה בבר מצווה, שהבן מגיע לגיל בר מצווה, האבא עומד ואומר, ברוך שפטרני מעונשו של זה? מה זה הדבר הזה? כל הדברים שהוא עושה, כל העוון, מדברים עליו, כל מה שאני עושה לפני גיל 13, א', זה לא נכון. זה לא נכון. נכון שהאבא יש לו אחריות לחנך את הילד שלו, אבל אם הילד החליט ללכת ולשבור איזה משהו, אז מה? דרך אגב, אם הבן שלך שבר למישהו את השמשה של האוטו ובאים אליך בעלי הרכב, אתה האבא, הוא מתחת לגיל 13, אתה צריך שלם או לא? לא, אתה פטור. אלא אם כן, שמת, אם הילד נאמר הוא בן 5, ושמת פטיש על השולחן או ליד האוטו, ולא השגחת עליו, אז זה כמו אחד שיש לו כלב ולא משגיח עליו, והוא נשך מישהו, אז הוא אחראי. אבל אם לא היה שום דבר שיכולת לשער, והילד הרים אבן וזרק, אתה פטור. עכשיו השאלה היא, כשהילד יגיע לגיל בר מצווה, הוא צריך לשלם לשכן שהוא שבר לו לפני 5 שנים את האוטו? שכן עכשיו נזכר, הוא בא אליו ואומר לו, טוב, עכשיו אתה חייב במצוות, $1,000 על השמשה. האם יש חוק התיישנות בתורה? התשובה הוא פטור, אבל ממידת חסידות ראוי שישלם. פטור מן הדין, אי אפשר לתבוע אותו, אבל תראו מה זה, ממידת חסידות כדאי שישלם. למה האבא עומד בבר מצווה ואומר, ברוך שפטרני מעונשו של זה? אתה היית בהרצאה שלי באנגלית? לא, אני שמעתי את הדיסק שלך. טוב, אז אני אשנה את הסיפור, אני אהפוך אותו עכשיו, שלא ישעמם לך. כן. אלופי העולם אתם. אני חשבתי בטורונטו מחונכים אנשים. אתה לא יודע שלא הורסים למרצה את ההרצאה? הלך לקרוא לחשק. טוב, בוא תחליף אותי. טוב, בקיצור, תשמעו טוב. אז באמת, הסיבה לזה היא שעד גיל בר מצווה אתה אחראי לחנך אותו. מעכשיו הוא איש. אם לא עשית לו ברית מילה, עכשיו הוא הגיע לגיל בר מצווה, הוא מחויב למול את עצמו. הוא בא לבית דין, אין לי כסף למועל, אין לי לעשות ברית. הבית דין ממנים מועל ומלאים אותו. אחריות, הוא חייב לעצמו. עד עכשיו זה אבון של אבא שלו, שהוא לא נימול. כשנהיה בר מצווה, גמרנו, אבא שלך היה מחוץ לתמונה, אתה צריך לדאוג לעצמך. עכשיו אנחנו שאומרים ברוך שפטרני מעונשו של זה, אמורים היינו לומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שפטרני מעונשו של זה, כמו כל ברכה אחרת אומרים את שם השם, אבל בברכה הזאת מקפידים מאוד, תיזהר לא להגיד את שם השם, רק תגיד ברוך שפטרני מעונשו של זה. והנה בבר מצווה של הבן של רב שלמה זלמן אוירבך פתאום קם הרב, התחיל להגיד, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שפטרני מעונשו של זה. כולם נדהמו, איך הרב אומר את שם השם לבטלה? הרי זה אחד מעשרת הדיברות, לא תישא את שם השם לשווא. איך הוא אומר את שם השם? הרי אף אחד לא אומר. אף אחד, כל הרבנים, כולם, אף אחד לא אומר. איך פתאום הוא קפץ ואמר את שם השם? כולם היו עמומים.
שאלו אותו, מה הולך כאן, כבוד הרב? תשמעו טוב מה הוא ענה להם, זה מזעזע. הוא אמר להם, מה הסיבה שאדם לא יכול להגיד את שם השם, שם מלכות? למה אדם לא אומר שם השם? הרי ברכה צריכה שיהיה בשם השם, נכון? כי אומרים לך משמיים, למה אתה שקרן? מה זאת אומרת שקרן? מה אתה מברך בשמי עכשיו, ברכה שהיא שקר? כן? עכשיו אדם רוצה לאכול חזיר. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם שציווני לאכול חזיר. ואוכל את זה. על הברכה הוא מקבל עונש הרבה יותר קשה מעל האכילה של החזיר. שמזכיר את שם השם לשווא, זה אחד מעשרת הדיברות. יותר גרוע מאכילת חזיר. שני עבירות. אחד שהזכיר את שם השם לבטלה, על שקר. ושניים, על זה שעכשיו אכל חזיר. כן? מובן לעיקרון של לא לומר ברכה לשווא. אז אמר להם הרב שלמה זלמן, אדם רגיל שטעה מי יודע כמה פעמים בחינוך של הבן שלו, לא יכול לשקר בבר מצווה ולהגיד את שם השם, ברוך שפטרני מעונשו של זה, לא יכול. למה? כיוון שלא חינכת נכון את הילדים שלך, הילד הזה שהיום הוא בר מצווה, כל העבירות שהוא יעשה מעכשיו והלאה, אתה עדיין אחראי עליהם. כל העבירות שלו. הוא עושה ככה וגונב ושודד ומקלל ומתלבש כמו גוי וכל מה שהוא עושה, הכל באחריותך. למה? שמת אותו בפאבליק סקול, מה אתה מצפה? חינכת אותו רע מאוד בבית, כל היום אתה מקלל, כל היום אתה זהו, איך אתה מתנהג, איך אתה מתנהג לאישה, איך אתה מתנהג לאנשים, איך אתה מתנהג בחתונות. הילד לומד ואבא שלו זה המודל לחיקוי, ועכשיו הוא עושה את אותם דברים שאבא שלו עושה. למרות שאבא אומר לו מיליון פעמים, תיזהר לו להיות שקרן, מספיק שפעם אחת מישהו מטלפן ואומר, שלום, איפה אבא? והוא אומר, אבא לא פה, כי אבא עושה לו ככה, שש, אני לא פה, שלא תגיד לו שאני פה. כן, אז מה אתה עכשיו נותן לו נאומים לא להיות שקרן? מה זה עוזר? זה כמו איזה רופא עכשיו בא לתת סמינר, כמה האישון מזיק לבריאות. גמר את ההרצאה, יוצא בזה, אומר, נתן לך, יש לך אש? סיגריה, אני כבר ראיתי דברים כאלו. אז אומרים לו, מה אתה, כתוב נאה דורש נאה מקיים, מה אתה לא מיישם את כל ההמלצות שלך? זה בשביל הקורס, יש להם אמת ויש זה עכשיו בשביל הדרשה. כן, חבר שלי רצה למכור את העסק שלו, אז באו לו איזה שני חסידים עם קפוטות עושים רושם של מלאכי עליון, אז נכנסו לו למשרד וזהו, מראה להם את הנתונים של הביזנס. אז החבר הזה הוא זה שמדפיס את כל הדיסקים. הוא מדפיס הרבה, הרבה עבודה, הרבה כאב ראש יש בזה. אז הוא החליט למכור את זה. היום הוא כבר ירד מזה, הוא שינה את דעתו. אז שבאו החסידים, אמרו לו, תראה, אתה בקושי מרוויח. יש לך הוצאות וזה. הוא אמר, מה אתם מסתכלים רק על הרווח הכספי? תסתכלו על הרווח הרוחני, אתם מייצרים דיסקים, יהודים חוזרים בתשובה, ככה וזה וזה. אז הוא אמר לו, טוב, זה בספרים, אבל מה למעשה, הוא אומר לו. החסיד אומר לו, שהוא כל החיים שלו דתי, אומר לו, זה יפה לספרים, לנאומים, אבל מה תכלס? מה היה ג'ובות? כמה כסף? שלח אותם לנפשם. יכול אדם להיות 50 שנה, כביכול חרדי, קוגל, שבת, עושה כל היום ככה בפאות, ככה. בפועל הוא חילוני גמור, גמור לגמרי. זה שהוא עכשיו בשבת לא נוסע, הוא רגיל, הוא גדל ככה, זה לא קושי בשבילו. מי שחזר בתשובה, הפסיק חלל שבת, יש לו בזה קצת קושי בהתחלה. אחר כך גם הוא מתרגל. אתם יודעים איך אומרים לבעל תשובה, איך תדע שנהיית דתי? בעל תשובה, כמה שנים הוא בעל תשובה, אומרים לו, אתה יודע מתי תדע שעכשיו הצטרפת לעולם הדתי? זה בדיחה עצובה, מהי? שתתחיל לדבר קבוע בתפילות, נהיית דתי. למה? כשהוא נהיה בעל תשובה, מדברים בתפילה, זה משגע אותו. איך יכול להיות? באמצע התפילה, חסידים, אנשים, מדברים בתפילה, כאילו לא קיים, אומרים קדיש, צ'ה, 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 מפטפטים ככה וזה, אז הוא בא, משתיק אחד, משתיק את השני, בא לרב, ככה זה הבעל התשובה. עובר מבית כנסת לבית כנסת, משתגע, מתחיל שנאת חינם, רוצה כבר לדקור מישהו, איך אומרים? אחרי 3-4 שנים, דור הולך, דור בא, פתאום אתה רואה אותו כל היום בבית הכנסת, סמס, זה, כן, פלאפון, יוצא, נכנס, מדבר, זה, השתבח שמך לעד, ראיתי במו עיניי את זה, אחד מתפלל,
אתה מצדיק את זה? בטח שלא. אני יד רבה, אני עושה מזה בדיחה עצובה מאוד, כמה המצב עגום. צערנו הרב, ברור שזה צערנו. מי יכול להצדיק דיבור בבית הכנסת? מי הוא זה ואיזה הוא? נחזור לענייננו. אמר הרב שלמה זלמן אוירבך, אני יודע שמי שהילד הזה נולד עד היום לא עשיתי אף טעות בחינוך שלו. כל מה שהשם אמר עשיתי, לכן אני מברך עם שם השם, אני לא פוחד. תראו מה זה. זה בדור שלנו, לפני 15 שנה. אותו רבי שלמה זלמן אוירבך, בזמן שאשתו נפטרה, באו אלפים ללוויה של אשתו. מה הוא אמר? הוא קם באמצע ואמר לה, גבירתי, אני אהבה, את יודעת שנהוג לפני שאדם נפרד מאשתו, לבקש ממנה מכילה, לפני כולם. אז זה שפגע בה, הכיס אותה, הדיג אותה וכו'. אני, אין לי על מה לבקש ממך מכילה. את ואני יודעים שמעולם לא פגענו זה בזה אפילו פעם אחת. 60 שנה, 50 שנה הם היו נשואים, לא היה להם ויכוח אחד. לא היה להם צער שמצערים אחד את השני. בדיוק כמונו. רק לשלוש שעות. גם אנחנו יש לפעמים שלוש שעות שאתה לא מצייר את אשתך. הגזמתי, אני קצת אופטימי. אני קצת אופטימי. אבל רב שלמה זלמן אוירבך מעולם לא אמר שקר, זה בטוח. זה אנשים, אני אספר לך, יש אחד במונסי שנפטר גם בינתיים, קראו לו הרב יעקב קמינצקי. הרב יעקב קמינצקי, פעם אחת, הרב שלי, אחד הרבנים הראשונים שלי, היה תלמיד שלו. אז הוא אמר לו, כבוד הרב, שמתי לב שבשבתות אתה לא אוכל דג. הוא אומר, אתה לא אוכל דג בשבתות. מה, אתה לא אוהב דגים? אמר לו, אני מאוד אוהב דגים. אז למה לא ראיתי אותך מעולם אוכל דג? יש איזו בעיה בקשרות? תגיד לי שגם אני אדע. הוא אומר, לא, מה פתאום? הדג קשר, הכל בסדר. אז הוא אומר לו, אז למה אתה לא נוגע בדג? אז הוא אמר לו, אני אספר לך למה. כשהייתי ככה נער, בן 18, ברוסיה, אז הלכנו להתארח באיזה בית, ובעלת הבית הוציאה את הדג וחילקה, ואחרי כמה דקות היא יצאה מהמטבח, היא ראתה, אני נתתי טעימה מהדג, כמעט ויקיתי מרוב שהטעם שלו היה רע מאוד. אז ירקתי את זה לתוך המפית, לא יכולתי לאכול את הדג, מרוב שהוא היה ממש מגעיל. כשהיא יצאה אישה מהמטבח ליד כולם, היא שאלה אותי, יעקב, אתה לא אוהב את הדג שלי? מה אני אגיד לה? לא, הדג שלך מגעיל, יש לו טעם של רעל, מה אני יכול להגיד? אז אמרתי לה, לא, אני לא אוהב דגים בכלל. ואחרי שנגמר, חשבתי לעצמי, רגע, עכשיו יכול להיות שאני שיקרתי. נדיג אותו מאוד שהוא שיקר כביכול, למרות שזה היה שקר לשם שלום, זה הלכה. חובה לשקר במצב כזה. מה תגיד לה? לא, הדג שלך על הפנים. מה תגיד לה ליד כולם? יש לך ברירה פה? תלבין פני חברו ברבים? ודאי שהוא חייב להגיד, לא, אני לא מרגיש טוב. משהו ממציא איזה תירוץ, כן? אז הוא אמר, אז מאותו יום קיבלתי על עצמי, כדי שזה לא יהיה שקר, שאני לעולם לא אוכל דג. אף על פי שאני מאוד אוהב דגים, 60 שנה לא נגעתי בדג. שומעים? אז אותו הרב הזה, שאני אומר לך, שתביני על איזה אנשים מדובר, אותו אדם, פעם אחת ראו אותו עומד במונסי בחנות של הסילבר, של החנוכיות, מחזיק חנוכיה ביד. אחד שראה אותו נכנס פנימה, אומר לו, כבוד הרב, אני לא מבין. מה אתה, יש לך זמן לעמוד בחנות פה לחנוכיות, לכלי כסף? אף פעם לא ראיתי רב עומד בתור בחנות. זה בדרך כלל לא האישה או הילדים או אחד התלמידים, יש כבר מי שיעשה את זה. מה אתה עושה? הוא אומר, קיבלתי את החנוכיה הזאת מתנה ואני רוצה להעריך אותה כדי שאני ידע כמה לקחת מעשר וכמה לתת מיסים לממשלה על זה. אומר לו, מה כבוד הרב, על מתנות כאלה לא צריך לשלם מיסים, זה אפילו בחוק. אומר, אני לא רוצה לקחת סיכונים, רוצה לשלם על זה מס, על חנוכיה שמישהו נתן לו. אלה אנשים שלא אומרים מעולם שקר, יהפך העולם, הם לא מוצאים שקר. אפילו ראית שכבר מותר לשקר וחובה לשקר, ואפילו הקדוש ברוך הוא שבא לאברהם אבינו, הוא לא אמר לו למה שרה אמרה שאתה זקן.
היא אמרה, למה היא אומרת ואנוכי זקנתי? אבל שרה אמרה שאברהם זקן. אבל השם לא אמר את זה לאברהם. הוא לא רוצה לגרום סכסוך בין בעל ואשתו. דרך אגב, אחד מהדברים שאדם זוכה לעולם הבא, הוא כבר מקבל חלק מהפרס בעולם הזה, אוכל מפירותיהם בעולם הזה, וקרן קיימת לו לעולם הבא, זה עושה שלום בין איש לאשתו. אבל יש דבר שלא הרבה יודעים. יש פעמים שמצווה לעשות שלום בין איש לאשתו. ויש פעמים שזה עבירה לעשות שלום בין איש לאשתו. מי יודע מתי? יש פעמים שאתה חייב, איך אומרים, להשקיע בזה זמן, כסף, מה שצריך, כדי להחזיר את החבר שלך שיחיה ביחד עם אשתו, בהרמוניה, כמו שהיה פעם. אבל יש פעמים שלא רק שאתה לא חייב, אלא להפך, אם אתה רואה שהם הולכים לעשות שלום, תעשה משהו שלא יהיה ביניהם שלום. הוא תמיד יושב פה ככה שקט, ישר שולף את התשובה. מה אתה עושה פה? בוא לישיבה. כן, טוב. זה עד שתתאם מהישיבה, תראה שזה לא ככה. בכל אופן, אז ככה. התשובה היא, שאדם חי עם אשתו בלי טהרת משפחה. הרבה לא יודעים את זה. מי כאן ידע, חוץ מאלה ששמעו כבר הרצאה שלי באינטרנט, מי כבר ידע, מי פה ידע פה, שאדם שעכשיו מקיים יחסים עם אשתו והיא לא הלכה למקווה, היא לא טהורה, היא יכולה להיות מאוד נקייה, היא עכשיו נקטה את עצמה 7 שעות, כן? אבל היא לא טהורה. נקייה היא כן, טהורה היא לא. והיא לא טבלה במקווה, והאדם עכשיו קיים איתה יחסים, זה יותר עבירה מלשכב עם אמא שלו. עבירה יותר גדולה בתורה. מי ידע את זה? 2 ידעו, 3 ידעו. זהו, אף אחד לא יודע, זה בעיה, ועם ישראל אף אחד לא יודע את זה. למשל, החילונים חולמים כזה דבר, יגיד לו עכשיו לחילוני, קח $1,000, תקיים יחסים עם אמא שלך, הוא יהרוג אותך אם הוא יכול. רק על החוצפה שיש לך, כן? איך אתה מציע לי כזה דבר? נבל מנובל. לא, לא, אוקיי, אוקיי, 10,000. עוד יותר הוא התעצבן. מה, הצעתי לך פי 10. 100,000! מה קורה? כמה שתעלה יותר את המחיר, הוא ישנה אותך יותר. נכון? כי על החוצפה שיש לך, שאתה חושב שאתה יכול להציע לו כסף, אז באמת הוא יסכים לעשות כזה מעשה מתואב. ובפועל עם אשתו, יותר גרוע. ואנשים לא יודעים. המקור הוא התורה עצמה, ישירות מהפסוק. אני אגיד לכם את המקור. כתוב, ביום כיפור, בתפילת המנחה, קוראים את כל איסורי העריות. עריות מלשון ערווה, כן? כל איסורי העריות. זאת אסורה, זאת אסורה. ערוות אמך לא תגלה, ערוות דודתך לא תגלה, ערוות זה לא תגלה, ערוות אשת אביך לא תגלה. כל הזה, כן? ביתך, נחדה שלך, כל הקרובים למיניהם שאסורים ביחסים, התורה מביאה. פתאום, אחרי שאמרו לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה, לא תגלה, פתאום יש מילה נוספת בתורה. ואין שום דבר מקרי בתורה, הכל מתוכנן בפלאי פלאים, כן? פתאום שמגיע לאשתך ואל אישה בנידת טומאתה, לא תקרב לגלות ערוותה. מה צריך היה לכתוב לא תקרב? לא תגלה ערוותה, כמו כולם. אז זה באותה קטגוריה, כמו לא עם אמא שלך ולא עם זאתי ולא עם דודה שלך וכו'. אז הבנתי שגם עם אשתך זו אותה קטגוריה. אבל פה התורה דאגה להראות לך, להבליט, שלא רק שזה לא אותה קטגוריה, זה עוד יותר חמור. לכן כתוב, לא תקרב לגלות ערוותה. הקרבה הזאת היא, שאוכלים ביחד מאותו צלחת וישנים באותו מיטה ואני יודע ומסתכלים אחד על השני בחוסר צניעות בזמן הזה, זה כבר זה איסורים מן התורה. זה לא הרחקות של חכמים. יש דברים שזה הרחקות של חכמים, אבל התורה כבר אמרה במפורש לא תקרב לגלות ערוותה. לכן רואים כמה הדבר הזה חמור. זה מהעבירות הכי חמורות וזה מצווה שאין לה מזל. יש שתי קטגוריות במצוות. יש מצווה שיש לה מזל, ויש מצווה שאין לה מזל. אף על פי שלא תמיד זה הולך לפי חשיבות המצווה. למשל, ברית מילה. ברית מילה זה מצווה שהיא הכי נגד השכל. חילוני
איזה סיבה יש לו בעולם להסכים לחתוך איבר מגוף בנו? הרי הוא מצהיר כל הזמן שהתורה זה בלוף לו. עזבו אתכם אתם הדתיים עם התורה שלכם, מה אתה מאמין בזה? שומעים את זה כל הזמן, כן? פתאום נולד לו בן, הוא נהיה הדוק. סמטלית, שהחיינו, בוכה, אשר קידישנו, הרי אני ממנה אותך שליח למול את בני, מה קרה? הגילים שלו, הקעקועים, הזנב סוס שלו. אני כבר היה לי פעם מקרה, לא תאמינו. הייתי אמור להיות סנדק בברית במסעדה בקווינס בוליברד, מי שמכיר את קווינס. רחוב ראשי, כבר הלכתי, מקווה, כמה טרחתי, קמתי מוקדם להגיע לפני הטראפיק, תודה, שבטעות אני לא אפספס את המאורה. זה היה לפני הרבה שנים. כבר אני בא, מוכן כבר לאירוע, מלא אנשים מכל קצוות תבל, מסעדה מפוצצת, ברחוב גם. פתאום בא איזה חילוני, מרצדס אדומה, פתוחה, גג פתוח. לא מכיר בכלל את בעל הברית. ראה, שאל בחוץ, מה הולך פה? באמצע היום רואה אנשים בבוקר במסעדה בשרית, הוא לא הבין מה הולך. חשב, אולי חס וחלילה לוויה, משהו. הוא אומר לו, לא, יש עכשיו ברית. נכנס בפנים, אני רואה הוא בא לאבי הבן, לוחש לו משהו באוזן, איך שהוא החושים שלי, הרחתי משהו פה חשוד. בא לי פתאום ההוא, אומר לי, צלח לי אחי, יש לי הצעה שאני לא יכול לסרב לה. אומר לי, הוא מציע לי עכשיו $5,000 מזומן, אם אני נותן לו להיות סנדק. היית צריכים לראות ההוא, בלורית, גמר 5 קופסאות ג'ל על השערות, הגיל באוזן, ככה עם הג'ינס הצמוד שלו נכנס, נהיה סנדק. טוב, מה יצא מהילד הזה אני לא רוצה לספר לכם, אולי יש אנשים בניו יורק שיכירו את הסיפור. קיבלת $5,000, הפסדת $5 מיליארד. טמטום לפעמים זה בעיה, אין מה לעשות. כי אנשים חושבים שכל דבר זה כסף, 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 בסוף משלמים את המחיר. זה מה שאני אומר. אתה שם את הילדים שלך בפאבליק סקול, מנסה לחסוך $1,000,000. אם תדע כמה בעיות זה יוליד לך בעתיד, לא היום, זה יכול להיות עוד 20 שנה, שהוא כבר יהיה נשוי עם ילדים. עדיין אתה תשלם את המחיר של זה, מה אתה חושב? אתה חושב שזה יעבור והכל יהיה בסדר? כן, לצערי אתה גם קצת צודק, מה אני אעשה? את האמת חייבים לומר, יש בתי ספר, אני אחזור על מה שהוא אמר. הוא אומר היום כבר לא צריך לשלוח לפאבליק סקול, יש כבר בתי ספר יהודים שהורסים לילד את החיים. לצערי הרב הוא צודק, תמיד זה היה, אף פעם העולם לא היה מושלם. גם בזמן הגמרא, מה, לא עשו טעויות בחינוך ילדים? תמיד זה היה. היום זה אולי קצת קיים יותר, בגלל שהיום, כיוון שאנחנו חיים בכזה דור פרוץ, ומה שקורה היום בעולם, לא הרבה מהמלמדים יש להם סבלנות לחנך. יש הבדל בין ללמד לבין לחנך. ללמד זה מה שעושים בפאבליק סקול ובאוניברסיטה. אתה בא, מרים לך את החומר, מעבירים לך את החומר, עברת את המבחן, קיבלת תעודה, לא עברת שלום על ישראל, לא בעיה שלי. אני יושן טוב מאוד בלילה בתור פרופסור, אם נכשל איזה תלמיד שניים. לחנך, זאת אומרת, הילד הזה זה בן שלי. כל מה שהוא עושה זה צריך לכאוב לי כאילו הבן שלי עשה. זה חיוב של ואהבת לרעך כמוך. אדם בא לשכונה, שומע נפל ילד מהחלון, נפטר לו עלינו. אז מהר הוא רץ, אומר, איזה קומה? אומרים לו, קומה שלישית. אומר, וואו, אני גר בקומה שלישית בצד הזה של הבניין. אז הוא רץ כמו משוגע, הוא דואג שזה לא התינוק שלו. רץ, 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 רץ. פתאום איזה אחת צועקת לו, שכנה, משה, תירגע, זה לא הבן שלך, תירגע. בוא, תביא מים, תביא מים, אני מתעלף. וואו, יושב, בוכה, כולו רועד, מה קרה? קום. לא, רק אני חשבתי אם זה היה הוא, הייתי הורק את עצמי עכשיו וזה. בפועל, הוא באמת צריך היה להרגיש אותו דבר כאילו זה הבן שלו, כי זה הבן של השכן. זה נקרא ואהבת לרעך כמוך, אבל אנשים לא מגיעים לדרגה הזאת. אז על הבן של השכן כואב לו קצת, אבל הוא חוזר מחר לסדר היום. אבל הבן שלו יושב בוכה 20 שנה, כי ככה זה טבע האדם. בכל אופן, הוא צודק מה שהוא אומר, יש היום שלא, יש מלמדים מצוינים. יש עם הילד בעיה, הוא לוקח אותו אחרי הלימודים, יושב איתו, הולך קונה לו פיצה, מכספו אפילו.
מדבר איתו איזה חצי שעה, נותן לילד ביטחון, נותן לו חיבוק, משהו. אז הילד מקבל ביטחון, שבאמת לא, אפילו שהוא לא כך טוב בלימודים, אבל המורה מאוד אכפת לו ממנו, אז רק כדי לרצות את המורה הוא משתדל. כמה הם היו יכולים להשיג במילה טובה, רק מה קורה? הרבה מהמלמדים האלה הם בני אדם כמונו, והם נשחקים אחרי 20 שנה. הם עושים את זה רק בשביל הכסף, כי כבר אין להם פרנסה בגיל כזה. הוא חייב להמשיך ללמד, והוא כבר שרוף מזמן. איך אומרים? זה מנורה שנשרפה כבר 100 פעמים. מנסים בכוח להזיז אותה, אולי תדלק. אין, הוא כבר לא יכול ללמד. הוא כבר הגיע למצב שכבר הזיכרון שלו לא עובד, יש לו בעיות בחיים, עניינים, ילדים, נכדים. הראש שלו כבר לא במה שהיה פעם. ועכשיו הוא מלמד, ואתה משלם את המחיר, אין מה לעשות. אבל זה עדיין עדיף פי מיליון על פאבליק סקול. ברגע שאתה מושיב את הילד שלך עם ברוס לי, עם וויליאמס, עם מוחמד, יושבים כולם באותה כיתה, אל תתפלא שהבן שלך חס וחלילה יבוא ויתחתן מאיזה פאטמה או קריסטין. גמרנו, הוא לא מרגיש שום הבדל בינו לבינם. כשאתה בא להגיד לו, מה זאת אומרת, יש לך חברה גויה, הוא כועס עליך. אבא, למה אתה גזען? מה אתה אומר לי כאלה דברים? אנחנו חיים בטורונטו, מה זה? זה לא ערב הסעודית פה, איראן. מה זאת אומרת? מה, היא בחורה כמוני בדיוק. מה, בגלל שהיא לא יהודיה, היא לא טובה? ככה הם עונים. או שאתה בא אומר לו, אסור לך להתחתן עם הגויה. מה הוא עונה לך? למה, איפה כתוב? אתה פותח לו בתורה, כן? אתה מראה לו, אז הוא אומר, טוב, אבל גם כתוב פה שצריך לשמור שבת, ואתה לא שומר. אתה בא מהביזנס ב-10 בלילה, ביום שישי. עושה קידוש ככה, והטלוויזיה דלוקה, אז מה אתה רוצה ממני? אז אני עובר על הדף הזה, ואתה עובר על הדף הזה. איבדת את הכוח שלך. פעם בא לי איזה עיראקי מיליונר, מאיזה מקום של עשירים בניו יורק, מיוחד נסע שעה וחצי לפגוש אותי, דופק לי בדלת, אני רואה מהחלון, בא איזה מרצדס מפוארת, אומר לי, אני חייב לדבר איתך. טוב, בבקשה, בוא כנס, יושבים. אומר לי, אתה רואה את האוטו הזה בחוץ? כן, מראה לי את המפתחות, אומר, זה מעל 100,000 דולר, זה שלך, בתנאי אחד. נו, מה? איך אומרים? היצר הרע שלי המריא לשחקים. וואו, אני כבר אני אעשה, אמכור, אבנר, צריך לגמור את הבית כנסת, כבר בניתי מגדלים. וואו. עד ששמעתי מה הבקשה שלו, אומר לי, הבן שלי עומד עוד 3 שבועות להתחתן עם גויה, מה שלא עשיתי לא עזר, אמרו עליך שאתה מסוגל, תוציא אותו מהגויה, האוטו שלך. אז אמרתי לו, ומה איתך? ישר הוא התעצבן. אמרתי, עזוב, אני באתי בשביל הבן שלי. אמרתי, אני רואה שהוא חילוני. אני אומר לו, מה אתה, אתה שומר שבת? אומר לו, לא, אומר לי, לא. אתה מניח תפילין? לא. אתה אוכל כשר לפעמים. אמרתי לו, אז מה אתה רוצה מהילד? אתה והוא באותו צד, מה? אתה עושה א', הוא עושה ב', מה אתה רוצה, מה? אומר לי, אבל זה גויה, זה לא שבת. מה אתה משווה? הוא אומר לי. אמרתי לו, שבת הרבה יותר גרוע. אותי בני וביניכם. מה, ישר, מאבד את העולם הבא שלו, ברגע, מה? אולי ממנה עוד בסוף יצא עוד משהו, היא תתגרש, יתגרשו, משהו, הוא עוד יחזור בתשובה בזכותה. זה כבר קרה. שאנשים נפלו כל כך בניסויים האלה עם גוי או גויה, שאחרי שהם נפרדו, הם פתאום סוף סוף הרימו טלפון. כבר היו לי מקרים כאלו. אולי מאז יצא מתוק. בקיצור, ההוא ראה שאני התבייתתי עליו, קם, הלכה המרצדס. הלכה המרצדס. למה? מה עכשיו אתה מבלבל לי? הפעם היה זה תימני אחד, היה מארגן לי שיעורים בקווינס. אז הוא היה אומר לי, תשמע, אני מביא לך את כל הצעירים, הכל עליי, האוכל, הכיבוד, אני נותן לך מקום. אותי, עזוב. אל תתחיל איתי אני ליד כולם, שואל אותי מה איתך, זה שבת, אז אותי עזוב. איזה סתירה בחיי האדם. הוא הולך תורח, עושה טלפונים, מביא את כל החינונים לבוא ולחזור בתשובה, אבל אותי עזוב, תן לי לאכול מה בא לי, תן לי לעשות מה שבא לי בשבת. מה זה פה? מה הולך פה? מצד אחד אתה מבין שזה האמת, אתה לא רוצה אבל לחיות לפי האמת. בסוף, אחרי כמה שנים, ראיתי שהוא נהיה דתי, פגשתי אותו באיזה סופרמרקט בברוקלין, אמרתי, השתבח, שמה מה שאני לא עשיתי, השם עשה. חזר בתשובה בסוף, אולי כל השיחות שהוא שמע בסוף השפיעו. אדם לא רוצה להשתנות, ואם אתה רוצה לחנך את הילדים שלך, קודם כל אתה חייב לעבוד על עצמך. אסור לעולם שיהיה לך התקפי זעם בבית, אסור לעולם לבזות את אשתך בבית, אסור לריב, אסור לצעוק, אסור לגרור בה שהיא בזבזה יותר מדי כסף.
כל דבר צריך להיות בנחת, בלי להטיל אימה. פעם, בדורות הקודמים, היה נהוג להכות את הילדים. התורה אומרת, חוסך שבטו, שונא בנו. שבטו זה מין שבט שמקים את הילד עם זה. מי שלא נותן לילד שלו איזה פליק פה ושם, שלא יצפה שיהיה איזה גדול הדור, כן? היום זה לא נכון הכלל הזה, זה לא נוגע לילדים של היום. שלא, הרבה עשו את הטעות הזאת, אומרים כתוב, כתוב בחזל, זה לא עובד היום. היום אתה מתחיל להכות את הילד שלך, סתירה שניים, איבדת אותו. ואמרנו, הוא יהיה חילוני בכוונה להכיס אותך, והוא בכוונה יחפש גויה להתחתן כדי לשרוף לך את הלב. למה? הוא זוכר אבא שלי, היכה אותי. זה לא עובד היום, היום זה דור של מרדנים, העולם חונך בצורה כזאת שכולם רוצים למרוד בכולם, כולם נגד כולם. פעם איזו קבוצה של חסידים, המטוס שלהם נחת נחיתת חירום באיזה אי. אז אומרים, מה עכשיו נעשה? אין לנו בית כנסת, אין מניין, אין כלום. אז אומרים, בוא נעשה סיור באי, אולי בטעות נמצא איזה יהודי. אז הלכו, פתאום רואים איזה תימני, אחד סעדיה, ככה הוא מתאמן בבוקר, רץ. אז אומרים לו, שלום, אדון סעדיה, ברוך הבא, ברוך הנמצא. אומרים לו, מה, יש כאן יהודים? אומר לו, רק אני. אז אומרים לו, אז מה, אין בית כנסת בטח, מה נעשה? אומר, לא, בית כנסת בניתי, בטח שיש בית כנסת. מצווה אפילו ביחיד להתפלל בבית כנסת יותר מבבית. אז אומרים, השתבח שמו, יחד איתנו יש מניין עכשיו. אומר, בוא, תראה לנו את הבית כנסת. מביאים אותו, אומרים להם, מראה להם איזה בית כנסת הוא בנה. פתאום רואים עוד בית כנסת עם מגן דוד ממול. אומרים לו, מה, אתה עובד עלינו? אמרת שאתה היחיד פה, לא? אומר, לא, זה גם אני בניתי. גם אני בניתי את זה. אומרים לו, אז למה בנית שני בתי כנסת? שמה אני דווקא לא אתפלל. הוא צריך מקום שיהיה לו את איפה לסנוא, אם לא, הוא לא יכול לחיות. זה לא הוא, זה כולנו ככה. אם אין לך איזה מקום שאתה ככה בפוליטיקה איתו, אין לך חיים, מה? אז יום אחד, אז הם היו באי, אז יום אחד בא איזה פיל, לא לשכוח, זה ג'ונגל שם. אז הפיל בא, רצה להיכנס למניין. בא פיל גדול, הוא בא להיכנס בדלת, נתקע. הדלת קטנה, הוא לא נכנס, נתקע ככה. אז אומרים לו, מה? אז הוא אומר, אני רוצה להצטרף למניין, מה הבעיה? אומרים לו, לך שם, יש כנסייה שם, תלך שם, יש דלת גדולה מאוד, תוכל להיכנס שם. תצטרף לנוצרים, לתפילה שלהם. אומר להם, השתגעתם עם אף כמו שלי, אתם שולחים אותי לשם, אני שייך כאן. בקיצור, נחזור לעניין. בואו ניתן כמה עצות טובות לחינוך ילדים. קודם כל צריך לתת לילדים הרבה מחמאות. אסור לעולם להגיד לו, אתה לוזר, אתה אפס, אתה סתום, אתה דפקט, אתה כל המילים שהורים משתמשים לו בשעת זעם, כמובן זה תמיד בשעת זעם. אסור לפרוק את העצבים של העבודה והפרנסה והבריאות והצרות שיש מחוץ לבית, להביא אותם ולהוריד אותם על הילדים. גם אבא שעדיין דוגל בשיטה לתת לילד מכה פה ושם, הוא צריך להיות 100% בטוח שהוא רגוע לגמרי, לא בזמן המעשה. אחר כך הוא בא, נותן לילד איזה מכה ואומר לו, תשמע, כואב לי לתת לך את זה, אבל אני נותן לך כדי שתזכור שזה מעשה חמור מה שעשית. על איזה דברים נותנים לילד עונש ועל איזה דברים אסור לתת לו עונש? מי יודע מה החילוק? איך אתה יודע מתי להניש את הילד ומתי לתת לו לאוויר? איך יודעים? סתם לפי המצב רוח? איך אני רציתי לדבר לגבי המכות שדיברת עליו. יש דבר אחד שאתה לא יכול לבוא לנו בשתיקה, זה שקר. כי אנחנו אומרים שכל התורה מראה על הלב. זה קראתי בספר שהחפץ חיים אומר. כן. וזה הפעם היחידה שהוא עם יד על אחד מהילדים שלו. הוא אמר בפירוש, על שקר אני לא מוכן. כן. שקר, גניבה, זה דברים כאלה, אבל אתה נגעת קצת בתשובה לשאלה שלי. אני רוצה לומר, יש דברים בחיים שאתה מעניש את הילד, ויש דברים שאסור להעניש אותו. מה הקו? מי יודע מה החילוק? כן? לא, גם כשאתה מעניש, אתה תמיד חייב קודם כל להזיר, לא ישר נותנים עונש. נותנים עזרה שניים, ואז בפעם השלישית... מה אתה מעניש?
נותנים... לא, על מה שכבר עשה. אי אפשר להעניש על מה שלא עשה, זה אפילו השם לא עושה לנו. יעקב אמר לקדוש ברוך הוא, עשיו... לא, לא. כמובן שאם נותנים לו על מה שגנב, זה כדי שלא יגנוב שוב, זה ברור, כן? אבל משלמים לו על מה שעשה, לא מה שיעשה. גם אם שיקר, אתה לא רימוי שקר. אז התשובה היא ככה. התשובה היא ככה. התשובה, מה שהילד יגדל וזה יעבור לו, לא נותנים לו עונש. קפץ לשולחן, שבר שולחן $1,000. זכוכית, נשברה. לא נותנים לו עונש. מדברים איתו, מסבירים לו, תראה מה עשית, תשתדל לא לעשות שוב. אסור להניש אותו על זה. למה? הוא עד גיל 6 כמו קוף. מה אתה רוצה ממנו? הוא לא מבין. הוא בא, רעת, שובר, שובר, שורט, צובע, עושה כל מיני שטויות. אין לך מה לעשות. אז צריך לדבר איתו, לדבר, להסביר לו עוד פעם ועוד פעם, עד שהוא יתבגר, הוא יבין. אבל כמו שאמר ידידנו, אם אתה רואה שהוא משקר וגונב, ואתה לא מטפל בזה עכשיו, ודאי שזה יהיה הרבה יותר חמור בהמשך, כי כשגונבים בהתחלה דולר, ו-you get away with that, אז אחר כך זה 4, וזה גם היצר הרע, דרכו של השטן הוא תמיד להפיל אותך קצת קצת יותר במלכודת, גם עם ילדים זה מתחיל. בהתחלה הוא גונב סוכריה, ויתרו לו, גנב שקית שלמה, ויתרו לו, פתאום גונב $1,000 מאבא שלו. איך זה התחיל? כן. ילד שעושה משהו רע, והתוצאה של זה שאבא שלו מכה אותו, אז הוא באמת מבין שהוא עשה משהו רע. ואחר כך הוא עשה משהו רע, פחות חמור, אוקיי? ואבא שלו לא יכה אותו על זה, אז הוא מזה מבין שזה משהו שאפשר עוד להמשיך לעשות. אבל ילד שמסבירים לו, זאת אומרת, תראה, ככה זה אמור להיות, אבל היום לצערנו, אתה יודע, אי אפשר להכחיש את המציאות. אני הבנתי מה הוא אומר, אבל אפשר, רגע, מה זה גיל של ילד? מה זה גיל של ילד? כל עוד עד גיל בר מצווה אתה מחויב לחנך אותו. חבר'ה, עד גיל בר מצווה אתה מחויב לחנך אותו, גם אחר כך. היום בימינו ילד, דרך אגב תדעו, היום ילד בר מצווה הוא ברמה של ילד בן 6 בזמן חז"ל. בזמן חז"ל כתוב עד איזה גיל אבא חייב פרנס את בניו, עד גיל 6. גיל 6 הולך אותם לעבוד, תסתדר לבד. טיפלתי בך כבר. היום תשים ילד בן 6 ברחוב, הוא תוך שעתיים מת. יטפל אליו איזה סוטה, מי יודע מה יצא למסכן הזה. היום השש הזה זה כבר לא 6. מינימום 13, מינימום. וגם 13 היום... זה ילדים קטנים, מה הם יודעים? שחק קצת משחקי מחשב? מה הם יודעים היום? בזמנם בגיל 13 כבר היה מתחתן, הולך לשוק, עובד עם אבא שלו מהבוקר עד הלילה. כן? אבל היום זה לא ככה. היום הילדים הם הרבה יותר מפונקים, הם גדלו בסביבה אחרת. בגלל זה גם העונשים של פעם לא שייכים היום. אתה צריך להבין, נכון, הילד בוכה, הוא נפגע הכל, אבל יגיע היום והוא יראה, הגויים לא מרביצים לילדים שלהם, לא אמורים לפחות, ככה הם למדים בבתי ספר, וכל החברים שלי לא קיבלו מכות, ואני היחיד שקיבלתי מכות, אז הוא שונא את אבא שלו, ועכשיו הוא נהנה לצייר אותו מהתת מודע, לא במודע, הוא לא בכוונה הולך, אבל מתוך התת מודע שלו, יש לו מין דחף כזה, כל מה שמצייר את אבא שלו הוא רוצה לעשות, וזה כנקמה על כל אותם שנים. אני מכיר אחד היום בן 50, שמצד אחד הוא מאוד מאוד מתגעגע על אבא שלו שנפטר, והוא מרגיש שהוא צייר את אבא שלו המון, הלוואי שהוא יכול לראות אותו עכשיו ולהגיד לו סליחה. מצד שני, בכל פעם שמתלהט הוויכוח בינינו, אתה רואה שהבן אדם שונא את אבא שלו. אפילו שהוא מרגיש צער על כל מה שעשה לו, עדיין בשורש הוא לא מחל לאבא שלו הזה שהכה אותו במשך הילדות שלו. הוא לא מוחל לו, היום הוא בן 50. ואתה רואה גם את הסגנון חיים של הבחור הזה, לא התחתן, לא הצליח בכלום, וזה רק בגלל אבא שלו, מה שהוא עשה לו. הביוז הזה הרס לו את החיים. אני סיפרתי לכם ביום שישי, שאני המרצה היחיד בהיסטוריה, אולי שרצו להרביץ לו מכות באמצע השיעור. אבל אני לא סיפרתי לכם מי רצה להרביץ לי. אז בואו עכשיו אני אספר לכם מי. אני הגעתי לשיעור בברוקלין, ודיברתי, היה לי מקרן שקופיות, ואני מוכיח הוכחות, שיעור רץ יפה מאוד, פתאום קם לי איזה תימני אחד, לא דתי בכלל,
תימנים, אבל רק... אני מת על תימנים. שומע? לא, אתה... אני אוהב את כולם, אין אצלי, זה, זה, את כולם אני אוהב. לא, רק תאים תימנים, לא, זה ברוכה. יש לי גם על קורדים, אתה רוצה על קורדים? מה שאתה רוצה, יש קורדים, גרוזינים, ברוכרים, יש הכל, אבל עכשיו אנחנו בעניין חשוב. בקיצור, התימני הזה, אני רואה שהוא אנטי-דת. אני רואה שמציק לו שאני מוכיח שהתורה אמת. אני מרגיש שהוא סובל. תוך כדי הוויכוח, קמה איזה בחורה שם, אמרה לו, תראה לו, תראה לו את התמונה. אומרת, תראה לו את התמונה איך היית. אז הוא מתוך העצבים שלו הוציא את הארנק שלו, הוציא תמונה כזאת פספורט, אומר לי, בבקשה, תראה. אני מסתכל, אני רואה בחור צעיר, כובע, סימונים, ככה, פאות, זקן, אולי בן 18 הוא היה, משהו כזה. אומר לי, אתה רואה ככה אני הייתי. אז אמרתי לו, אז מה קרה? הוא אומר, זה הכל אבא שלי השם. אמרתי לו, מה זאת אומרת אבא שלך השם? הוא אומר לי, בזמן שכל הילדים שיחקו בשכונה בשבת, אבא שלי היה מושיב אותי על הגמרא. הוא אומר לי, תלמד. ואני רואה כל הילדים בחוץ רצים, שחקים, כדורגל, כדורסל, כל השכונה, ואני תלמד. ואחר כך הוא היה נרדם על הספה, מתחיל לנחור, ואני לא הייתי לומד, אתה יודע מה זה ילד. אז הוא היה פתאום פותח את העיניים, מפתיע אותי, אתה לא לומד? אז כל פעם תן לי מכה פה, מכה שם, בסוף מה עשה? שמעו טוב איזה אבא טיפש היה לו. לקח אבן, סלע, קשר לו את זה פה בזקן עם תחבושת. מרוב המשקל של זה, הוא לא יכול להרים את הראש מהגמרא. אומר לו, עכשיו אתה לא יכול להרים את הראש מהגמרא. עכשיו, האבא הזה הייתה לו כביכול כוונה טובה ללמד את הילד שלו על חשיבות הלימוד. אבל עשה את כל הטעויות האפשרויות והרס לילד שלו את החיים. עכשיו, לך תבוא ותקרב את התימני הזה לדת. יש לו כל כך הרס ושנאה מהדת, והדת היא נפלאה. הדת היא יפה. כל מה שהשם אמר הוא מושלם ויפה, אבל האבא הרס את הכל. שהסוכן של החברה הוא גרוע, הוא מוציא למוצר שם רע, אפילו שהמוצר הוא טוב. אז אני ניסיתי, ראיתי שהוא לא מתרצה, והוא מתחיל ללחלך על כל הדתיים ועל רבנים וזה, אז כבר לא יכולתי לסבול. תוך כדי שהוא מתווכח עם איזה מישהו, הוא לא שם לב, לקחתי את הדברים והתחלתי לברוח. שפתי מהר את הכל, ירדתי במדרגות, אני רץ לה, פתאום אני שומע, הוא צועק, איפה הוא הלך? איפה הוא? אז התחיל לרוץ אחריי, לרוב שכאב לו לגמור את הוויכוח. אני אומר לכם, תראו איזה בעיה נפשית הוא גרם לו. ואני ברחתי והוא דופק לי על האוטו, וזה שהזמין אותי תופס ככה את הראש. והיה שם עוד משהו מעניין באותו לילה. הייתה שם איזה קושית אחת, גויה, שהיא יודעת עברית ולומדת תורה, והיא כבר בתהליכים של כביכול רוצה להתגייר. היא יודעת פסוקים, היא יודעת פסוקים מתהילים. אז כשאני בא, אני שואל את בעל הבית, שמע, זה שיעור תורה, אתה יודע, לא, זה בעיה עכשיו למד גויים תורה. אומר לי, גויים, היא יודעת תורה יותר מכל אלה שאתה רואה פה. היא ככה, היא רוצה להתגייר, היא זה. אז אני אמרתי, תראו, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, עמוד נון ח' נון ט', שמה כתוב, שגוי ששמר שבת חייב מיתה, גוי שלמד תורה חייב מיתה, לא מיתה בתת, מיתה בתף. כן? גוי שלומד תורה, כן? צריך לדעת איזה תורה. מדובר על תורה ספציפית של עם ישראל, הלכות, שבת, דברים ששייכים דווקא לעם ישראל. אם הוא לומד על בריאת העולם, אין לו בזה בעיה. הוא לומד דברים על ההיסטוריה של עם ישראל, גם כן אין לו בעיה. אבל אם הוא לומד דווקא דינים שמיוחדים דווקא לישראל, הוא בבעיה. וגם צריך עיון אם בדור הזה זה נוגע לגויים, כי בעיקר בזמן חז"ל שדיברו על גויים, התכוונו לעובדי אלילים. והגויים של היום רובם לא עובדי אלילים. לכן יש פה, צריך עיון, אבל לא חשוב. בקיצור, אני אמרתי לעצמי, בוא אני אגן על עצמי. אני אגיד לה שאסור לי לפי ההלכה למד אותה תורה, זה על אחריותה, שלא יגידו למה לא אמרת. אז אני אמרתי לה, תראי, תשמעי, כתוב שאסור, אלא אם כן הגוי מתגייר, אז הוא יכול ללמוד. אבל אני הבנתי שעוד לא התגיירת, אז אני רק אומר לך שזה על הסיכון שלך. אומר, התחילה לצחוק, no problem, no problem. למחרת בא לבית, מרים לי טלפון, אומר לי, אל תשאל מה קרה, היא נהייתה משותקת בחצי גוף. אמרתי לו, אתה רואה, אמרת לך, מה אתה מזמין? אנשים, אומר לי, מה אני ידעתי? היא רצתה לבוא, אני יכול להגיד לה, לא.
אם זה בגלל זה או לא, רק השם יודע, אבל זה צירוף מקרים קצת יותר מדי נדיר. בכל אופן, נתקדם הלאה. יש הרבה אביוז שעושים לילדים היום. אביוז. זאת אומרת, יורדים לחייהם וממררים להם את החיים, נותנים להם על כל דבר קטן עונש, עד שהם פורקים עול. האדם חייב להיות חכם, לא לתת עונשים, לבנות את הילד, לתת לו מחמאות על הדברים הטובים שהוא עושה. איזה ילד גאון אתה, שיחקת אותה, כל הכבוד. תבנה לו את האישיות, תבנה לו את הביטחון העצמי, תבנה לו את הקריזמה, תלמד אותו להיות ענב. כל פעם שהוא מתגאה, תעצור אותו, תגיד לו, תשמע, באמת מגיע לך ישר כוח, חזק וברוך, אבל אסור לך להתגאות, מה שאתה עושה אסור, תדע לך, אתה מפסיד את השכר. אל תתגאה, אל תקפוץ, אל תראה שאתה יודע הכל, תן גם לאחרים. ככה אתה בונה לילד את האישיות. בסדר, לפחות התעוררת. בסדר, בקיצור, אז צריכים לבנות, גם ביחסים בין בעל ואישה, צריכים לבנות את היחסים. למשל, עכשיו אני בדיוק עסוק עם איזה זוג, משפחה שלא מיליונרים, מיליארדרים בהרבה מיליארדים. שהם נתנו 100 מיליון דולר תרומה לישיבה יוניברסיטי לפני שנתיים. 100 מיליון דולר, תרומה הכי גדולה בתולדות עם ישראל. ויש להם ילד בן 12 עכשיו, כבר מכיר אותם כמה שנים. איך אני מכיר אותם? זאת שמטפלת בילדים מאז שהם נולדו, זה איזו אחת ישראלית מבוגרת, מעולם היא לא התחתנה, והיא כבר הרבה שנים גרה איתם בבית, והיא האומנת של הילדים, היא בעצם גידלה את הילדים. ולפני 13 שנה, השם זיכה אותי להוציא את הסרט הראשון בהיסטוריה של עם ישראל להחזרה בתשובה. אף אחד לא עשה וידאו. כולם היו בקלטות טייפ, אז לפני 13-14 שנה. ואז אחד מהתלמידים שלי, שהוא היה במאי בהוליווד, יובל עובדיה, הוא עושה היום את כל הסרטים, הוא ואני עשינו את הסרט הראשון, זה נקרא אינפורמציה אלוקית. זה היה קלטות וידאו. אתם יכולים לראות איזה פרימיטיבי זה לפני 13-14 שנה. זה עוד לפני שהיה הידברות בכלל. בקיצור, אז עשינו את הסרט הזה, אינפורמציה אלוקית, ואפילו זה נכנס לטלוויזיה, יראו את זה בטלוויזיה חילונית, בכבלים, בכל מיני מקומות, כי זה בעיקר מדבר על מדע, על הוכחות, הסכימו. אז היא ראתה את הסרט הזה, האישה הזאת, חילקו את הקלטות האלה במנהטן, כל מיני מקומות, זה הגיע לידיה, היא ראתה את זה, התחילה לשמור שבת, התחילה להתחזק. אז היא התקשרה אליי, היא אומרת, אני רוצה שתשלח לי עוד כמה קלטות, ועשינו איזה תרגום באנגלית, והבוס שלי, הוא רוצה לראות את זה, הוא ראה, אני הסברתי לו על מה מדובר, הוא מאוד התעניין, בקיצור שלחתי לה, ומאז התחלנו להתיידד, ראיתי שהיא שואלת שאלות, מתעניינת וזה, ואז התברר, אז אחר כך התברר שהיא עובדת בבית של אנשים שעשירים כקורח. בקיצור, למה אני אספר לכם את זה? יש שם ילד בן 12, הוא חי כמו נסיך באגדות, יש לו נהג, יש לו אומנת, יש לו שלוש משרתות, יש לו בית של אולי 30 מיליון דולר על חוף הים, מגרש פרטי, מה זה? אף ילד שאתם מכירים אין לו כאלה חיים, אפילו שייך. והילד הזה הוא הילד הכי מסכן שהכרתי מימיי. למה? כי אבא שלו חונך על ידי אבא שעשה 30 מיליארד דולר ונהיה חבר של הפרזידנט ושל כל הפוליטיקאים, וכל אלה עמי ועמי של ניו יורק, ואבא שלו חינך את הילד כמו גנרל, כמו גנרל גרמני. זאת אומרת, הילד כל החיים שלו רועד מאבא שלו ורוצה לרצות אותו, ושם זה, אתה יודע, יש לך הרבה מה להפסיד, אתה קצת מפשל, מנשלים אותך מהירושה, מראים, אין שם כמעט ורגש, זה הכל ככה עניינים של משמעת, כמו בצבא. אז איך שחינכו אותו, הוא עכשיו מתנהג לילד. והילד הזה מסכן, הוא בא אלינו לפעמים איתה לשבת, אני יודע שהוא אומלל, אני מחבק אותו, אני נותן פקודה לכל ילדי השכונה, מהרגע שהילד הזה מגיע לפה, הוא המלך של השכונה, לא בגלל שהוא עשיר. שחקו איתו, צחקו איתו כדור, זה, תגידו לו, what a great boy you are. והילדים שם כולם חרדים, בעלי חסד, כל השכנים וזה, פתאום הוא נהיה המסמר של הזה, הוא לא רוצה ללכת הביתה. אחר כך שהוא רוזה, אני נותן לו חיבוק, הוא בוכה ככה, הוא זה... עוד מעט הוא יירש 20 מיליארד דולר הילד הזה, והוא כזה אומלל, מסכן. שום דבר לא משמח אותו. מה שקונים לו, צעצועים, שום דבר. זה לא, זה משמח קצת בהתחלה, וזהו. קיצור, החלטתי להיפגש עם ההורים. נפגשתי עם ההורים,
דיברתי עם האבא, בחיים אף אחד לא יזדבר אותו כמו שאני דיברתי איתו. אני שאני מדבר עם בן אדם, אני קיבלתי על עצמי, לא מעניין אותי מי זה. חייב להגיד לו את האמת שהיא רק עליי, שיבעת בי, לא אכפת לי. את האמת אני חייב להגיד לו. נתתי לו כזה, איך אומרים, רצחתי אותו בדם קר. קראתי אותו. פתאום כמעט התחיל לפקוט, האיש עסקים הגדול הזה. אומר, חלק ממה שאתה אומר אני מודה. קשה לי לפתח רגשות לילד. אני אומר, יש לך ילד אחד, מה זאת אומרת קשה לך? בקיצור, הוא לא יכול, מרוב שדפקו לו את החיים איפה שהוא גדל, הוא כבר לא יכול להעביר לילד שלו אהבה. הוא רוצה ולא יכול. תראו מה זה אביוז. הוא לא יכול לתת אהבה. וגם אין לו סבלנות לכלום. והילד רוצה להראות לו משהו, לא מעניין אותו. הילד ראה אצלנו סוכה, החליט לבנות סוכה. עכשיו, אצלנו בונים סוכה, עובדים כל היום, כן? אצלהם איך בונים סוכה? נותנים לנהג רשימה, הולך לעומדי פה, קונה הכל, מרכיב את הכל, הילד בא, שם את השטיח, זה הסוכה. אבל הוא רצה גם סוכה, הוא יהודי. בקיצור, עד לרגע זה, כמה זמן עבר מסוכות? האבא עוד לא הסכים לצאת מהאחוזה, זו אחוזה ענקית, לא הסכים לצאת מהבית, לאיפה שהבריכה, איפה שהסוכה, לראות את הסוכה. עד לרגע זה הילד מחכה שהוא יבוא לראות את הסוכה. Leave me alone with this, אומר לו. תראו מה זה, אנשים שאין להם גרם של שכל. יכול להיות איש עסקים, טס בכל העולם, מטוס פרטי, גרם של שכל אין לו. מה, עכשיו, מה יקרה לילד הזה? אם אנחנו לא נשגיח על הילד הזה, עוד שנתיים, שלוש, הוא יהיה מכור לסמים, הוא יעשה דברים נוראים, הוא ישתקר במועדונים, יכול להיות שהוא יהיה, אתם יודעים, כל מיני דברים, כל מיני סטיות מיניות יהיה לו, וזה, כל זה נובע מאבא שהרס לו את החיים במו ידיו, בלי כוונה, כי אבא שלו הרס לו את החיים. הבנתם שתגובת שרשרת? לכן אני חוזר למה שאמרתי. כל רגע ורגע אתה חייב לתת להם מחמאות. ואם הילד שלך לא לומדן גדול בישיבה, אל תפעיל עליו יותר מדי לחץ. לא כל אחד בא לעולם להיות רבי עקיבא. תגיד לו, אל תדע, אני אתן לכם דוגמה. אני הבן הבכור שלי, שהיה בכיתה א' או ב', התקשר המורה שלו, אמר, תשמע, יש בעיות עם הבן שלך, אולי הוא דיסלקטי, אני לא יודע מה קורה, הוא ילד חכם מאוד, אבל הוא לא מסוגל לקרוא. הוא קורא הפוך, הוא מדלג על מילה, חוזר אחורה, הוא מבלבל בין האותיות במילה, אני חושב שאתה צריך לקחת לו מורה פרטי. אתה לוקח לו מורה תימני. אמרתי לו, התימנים ביום שהם נולדו כבר הם יודעים לקרוא בתורה. כן, זה הם לא צריכים ללמוד, זה בא עם הגנים. בקיצור, אז הוא אומר לי, קח לו מורה פרטי. אני אומר לו, כמה עולה מורה פרטי? הוא אומר לי, בסביבות $2,000 לחודש. אמרתי לו, שמע, זה לא בדיוק פיקניק פה, כן? $2,000 למורה שילמד אותו קריאה אחרי הלימודים? התקשרתי לרב שלי בארץ, אני אומר לו, מה דעתך? הילד חכם, זה לא שהוא טיפש. אומר לי, מה פתאום מורה פרטי לקריאה, שטויות. אומר לי, קח את הילד, קח אותו לפארק, שב איתו חצי שעה, תחבק אותו, תגיד לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו, בזה נגמור את העניין. לא אכפת לי אם תהיה חכם, לא אכפת לי אם תהיה למדן גדול, אתה הבן שלי, אתה כל החיים שלי, אתה מעניין אותי, אתה לא צריך להוכיח לי כלום. איך שלא תהיה, אני אוהב אותך, אל תדאג. אתה לא צריך להוכיח לי, תהיה רגוע, לא, תדע לקרוא, יפה מאוד, לא תדע, אין שום בעיה, אני לא, יום אחד תקן תלמד, לא נורא, אל תרגיש לחץ, אבא אוהב אותך, רק תגיד לו את זה, תראה תוך כמה ימים הוא קורא. אמרתי, נשמע too good to be true. בכיתה א' או ב', 7, 8. אז אמרתי, טוב, מה הרב אמר, והוא חכם גדול, בוא נעשה ככה. תפסתי אותו, דיברתי איתו איזה פעם פעמיים, פתאום אחרי יום יומיים המורה מטלפן, תגיד לי, מה קרה? הוא פתאום קופץ, רוצה לקרוא. קיבל ביטחון, התחיל לקרוא כמו מכונת יריעה, הוא אומר. אני לא מבין. אמרתי לו, לא היה לו ביטחון. זה נקרא negative attention, זה בא מהתת מודע. הילד לא מרגיש שהוא מגמגם, שהוא מבלבל מילים. זה הגיע לו, אבל זו שאלה. בגלל שאני כל כך עסוק, הוא לא קיבל מספיק תשומת לב.
אז הוא אומר, אז נולד עוד אח ונולד עוד אח. אתם יודעים, אני אתן לכם דוגמה. שתינוק נולד שני, מה קורה לילד הראשון? הוא מתחיל לעשות ככה. כל מיני פרצופים, ככה וזה. למה הוא עושה פרצופים? איך הוא מבין? אבל הוא בן שנתיים. איך הוא מבין בגיל שנתיים שהוא צריך לעשות ככה פרצופים שישימו אליו לב? זה בא מהתת מודע. זה לא בשליטתו. אתה תפוס לו את הפנים, תגיד לו, אל תעשה ככה. הוא לא שולט בזה, זה בא מהתת מודע. כי התת מודע שלו עושה דברים בשבילו. זה כמו יושב לך איזה קפטן נוסף במטוס, הוא עושה דברים בזמן שאתה עכשיו הולך לכיוון אחד, הוא מטפל בעניינים אחרים. בקיצור, אז הילדים האלה צריכים לתת להם עכשיו הרבה יותר תשומת לב מהתינוק. וגם אם אפשר לא לחבק יותר מדי את התינוק לידו ולהגיד כמה אוהבים אותך ומוצי וחמודי, אלא להפך, יותר להשקיע באותו אחד, כי הוא הרבה יותר מסכן מהתינוק. התינוק מה מבין? עוד לא מבין. תשומת לב. כן? דבר נוסף, חינוך הבנות. יש הרבה דתיים שטועים טעות קריטית, ובזמן שהם כבר מתעוררים, מאוחר מדי. איך שהם מלבישים את הבנות שלהם. הם אומרים, מה, ילדה בת 3, בת 4, מה עכשיו, רבי? אנחנו, שהיא תהיה בת 8, 9, נתחיל להלביש אותה צנוע. מלבישים אותה טייט, שרבולים קצרים, רבי, קיץ, קייטנה, מה עכשיו, היא תתלבש כמו סבתא? ואז מה קורה? הילדה 5-6 שנים, מתלבשת חצי עירום, גמרת עליה. עכשיו, כן, אולי לא היה לה ברירה, היא הולכת לבית ספר, היא בראש שלה, מה אני צריכה את כל זה? כי גדלתי ככה פרוץ. גדלתי ככה, קשה להשתנות. קשה מאוד להשתנות. אפשר, אבל קשה מאוד. מה אתה הורס לה את החיים? תלביש אותה כמו רבנית מגיל אפס. מה מפריע לך? צניעות. אז אם היא תגיד, כל הבנות בכיתה שלי לא ככה, כי אנחנו משפחה יותר דתיים מהבנות בכיתה שלך, זה לא בושה. ככה צריך. אצלנו האמת, לא אצלם. ולדבר איתם, ולתת להם פרסים, ולתת להם כל מיני דברים שישתלם להם עד שהם יתרגלו לטוב. לא לבוא אחר כך בגיל 15, איך את לבושה? תתביישי לך. בת של בת יעקב ככה מתלבשת? הן יוצאות מהישיבה, הן מורידות, יש להם ג'ין צמוד, הן הולכות לכל מיני מקומות. מהישיבה היא נראית רבנית. מגיל אפס הלבשת אותה ככה, היא התרגלה. או שאתה מראה להם דברים במחשב שאסור להראות. אם אתה מראה להם טלוויזיה, אז כל ההרצאה הזאת זה כמו לטחון מים. אין על מה לדבר בכלל. האדם שבא אליי ורוצה להתייעץ איתי על חינוך ילדים ויש לו טלוויזיה בבית, אני לא מבזבז דקה עליו. חבל על הזמן, אדוני. מה אני, הזמן שלי הוא סתם, לשרוף אותו. תתפטר מזה ואחרי זה נדבר על חינוך ילדים. מה קורה אם? אם אתה שולט בזה, יש לך מכשיר ואתה זה שמכניס את הקלטות פנימה. תני לי בבקשה דוגמה לדבר אחד כשר בטלוויזיה. לא בטלוויזיה, אתה מזמין קלטות במקום שאתה יודע שהוא חב"ד למשל. מה למשל? קלטות סרטים. אוקיי, אז בסדר. הבנתי, הבנתי. הבנתי, אנקל מוישי, כל הדברים האלה לילדים. הבנתי. אני רוצה להגיד לך משהו על זה. נכון שיש רבנים שמתירים את זה, ואומרים, זה טוב, זה חינוכי, זה מלמד אותם על הברכות, אבל זה התרגיל הכי מבריק שהשטן עשה לנו בדור הזה. אני אסביר לך למה. נכון שהסרט עצמו אין איתו בעיה, אין שם פריצות, ואין שם ניבול פה, וכולם שם דתיים, והרב והרבנית, והילדים בגן, הכל 100%. יש בעיה אחרת בזה, שמכניסים לילד מגיל קטן הרבה סרטים ויזואלי, אין לו יותר ראש ללמוד, הוא לא מתחבר לספר. משהו אצלו במוח מתרגל לדרך הרבה יותר קלה לקבל אינפורמציה. מהיום, כמו שהרבה אומרים לי, למה אתה לא בא ללמוד? אני שומע הרצאות שלך כל היום. בטח, קל. לא צריך להתאמץ לשבור את הראש. לבוא ללמוד בישיבה, אתה מזיע שעתיים, אתה מתעלף. קשה להתרכז, להחזיק ראש בין השורות. הוא לא רגיל. למה? כל החיים שלו רק מוזיקה, שירים, טלוויזיה, סרטים, פתאום אומרים לו בוא ללמוד, קשה לו. אני זוכר אצלנו אנשים באים לישיבה, רבע שעה ראשונה הם יושבים, דוקטורים, רבע שעה הוא בא, דוקטור, כל החיים שלו למד באוניברסיטה, אבל עכשיו כבר כמה שנים הוא לא לומד, הוא רק עובד, נרדם אחרי רבע שעה, הוא לא יכול להחזיק ראש. מה קרה, דוקטור? וואו, it's confusing, זה יותר מדי דיפ, אומר. למה? הוא לא רגיל כבר ללמוד, הוא הרבה שנים לא לומד, הוא כל היום עובד בבית חולים, בזה, אז כבר אין לו זמן לספרים. ברגע מה שמרגילים
את המוח, הוא מתרגל אליו. עכשיו, שלוקחים ילד וכל הזמן מראים לו סרטים, אפילו על חיות, דברים חינוכיים, אחר כך המורה בא, אומר לו, בגיל 5-6, תפתח משנה, תפתח גמרא, זה שם המוות בשבילו. אבל למה אתה כזה קיצוני? למה כל הזמן? אני מראה לילדה שכבר מעלה שבוע סרטים, זה כל הזמן? לא, אני קודם כל, ילדה זה פחות חמור, אני מדבר על ילד יותר עכשיו. אני מסביר לך מה יקרה. את יכולה לשמוע, את יכולה להתעלם, זו בחירה שלך. שהילדים האלה יתרגלו לסרטים, קודם כל אחר כך הם ירצו סרטים הרבה יותר מעניינים מהמשעממים האלה. זה בעיה אחת. שתראי שזה ככה יהיה. והדבר השני, שהם לא רגילים יותר ללמוד ברמה גבוהה. למה? כי הם יתרגלו לקבל את האינפורמציה דרך סרטים ושירים וכל מיני תמונות. ככה זה המוח. עשו מבדק, עשו מבדק שלתחו כיתה שמינית, מאה אחוז, חד וחלק. תראו, גם עשו בדיקה במשרד החינוך, ובעל כורחם נאלצו לקבוע שהילדים החרדיים הם בעל כישרון לימוד הרבה יותר מפותח מהחילונים. אז מה, החילונים הם לא יהודים? הם לא נולדו חכמים? הם גם נולדו חכמים. רק מה, המוח שלהם נחלד מרוב שהוא לא רגיל לחשוב ברמות גבוהות. זה כמו שריר שלא מפעילים אותו, הוא נחלש. המוח זה כמו שריר. אם לא מפעילים אותו, הוא מאבד ריכוז. אתה כבר לא יכול להחזיק ראש. את ההמצאות הכי גדולות בעולם מציעו יהודים שלא נולדו כל היום בישיבה. מי למשל? איינשטיין, איזה המצאה הוא המציא? הוא גילה משהו שהיה קיים. המצאה זה משהו אחר מאשר לגלות דבר שקיים. חוץ מזה, מה שאיינשטיין גילה זה הרמב"ן כבר כתב לפני 750 שנה. שמעת על לואי פסטר? הוא המציא חיסון לכלבת. ולפסטר את החלב, לפסטר, להרתיח ב-80 מעלות צלזיוס, וזה הורג את החיידקים. אני אראה לך ששני הדברים האלה הוא למד אותם מהגמרא, צרפתי. היה לו רב רבינוביץ שתרגם את התלמוד לצרפתית. ואז באחד הפעמים הוא הראה לו שיש גמרא שכלב נגוע בכלבת שנשך בן אדם, מה התרופה לאותו אדם? לוקחים מהכבד של הכלב הזה, ומהכבד של אותו כלב נגוע מרפים את האדם החולה לפני שימות. הוא ראה את זה בתלמוד, כבר 90% מהתשובה יש לו. הוא התחיל לעשות ניסיונות וגילה את התרופה שלוקחים מהחיידק הזה, מחלישים אותו, מזריקים אותו לגוף, והוא נלחם, הוא נהיה נוגדן, וכך האדם מתרפא והוא קצר תהילה עולמית. איך הוא ידע על החיידקים? איך הוא ידע על החיידקים? הגמרא אומרת, קסה דה פושרין, עדיף קסם המוות מאשר מים פושרים. לשתות מים פושרים. תשתה סם המוות בכוס, עדיף שתשתה מאשר תשתה מים פושרים. שואלת הגמרא על איזה מים פושרים? מים שלא הורתחו קודם בכלי ברזל, לא בכלי חרסינה, הגמרא אומרת. כלי חרסינה אין בעיה. ואם הורתחו קודם, אפילו שעכשיו הם פושרים, העיקר שהורתחו קודם, הגמרא אומרת. מפורש. זה כבר כתוב בגמרא, למה? שאם לא, תמות מזה כתוב. ויש גמרא שאומרת שאדם לא ישתה מכוסו וייתן לחברו מפני פיקוח נפש. מה קרה? אם אני שתיתי קצת מהמים והחבר שלי שתה מאותה כוס, זה פיקוח נפש? הגמרא אומרת כן. יש בך חיידקים, אפילו שאתה לא מת מהם, ברגע שהם ייכנסו אצל החבר שלך הם מתעוררים לחיים. הם פסיביים כרגע. עכשיו שהם נכנסו אצל החבר מסיבות כלשהם, הם פתאום נהיו אקטיביים. והם נהיו אקטיביים. למשל, יש אדם יש לו HIV, אבל לא התפתח אצלו AIDS. הוא עדיין רק חי עם ה-HIV. מישהו נדבק ממנו, זה שנדבק מת יותר מהר. פתאום נהיה לו AIDS אחרי שנה, שנתיים. ההוא שהדביק אותו עוד חי. וזה שנדבק מת כבר. יש מצבים כאלה ברפואה. מה יוצא מפה? שהרבה פעמים החיידקים בגוף אחד לא עובדים, שנכנסים בגוף השני, הם קמים לתחייה והורגים את האדם. אז הגמרא אמרה, אם אתה תשתה והחבר שלך ישתה מאותו כוס, זה פיקוח נפש. כל הדברים האלה, הכל בגמרא, רק לא יודעים, אז נותנים קרדיט לאותם מדענים, כאילו הם כביכול הם המציאו.
אמנם הם גילו, ולפעמים באמת הם גילו בכוחות המחקרים שלהם, אבל קדמו להם כבר חכמי הגמרא בהרבה נושאים. למשל, אני אתן לך דוגמה. מה עושים היום שיש לייטנינג, ברק? שיש לייטנינג, שמים גוף מתכת במקום הכי גבוה בעיר, על אחד הגגות, שמים איזה לוח ממתכת, ואז כל פעם שהברק רוצה להקות בעיר, הוא תמיד מכה בנקודה הכי גבוהה. מקום שיש ברזל, מקום הכי גבוה, שם הברק מתביית. זה מגנטיות. אז עכשיו, תראי דבר מאוד מעניין. זה, גילה את זה בנג'מין פרנקלין, אני חושב 1700 ומשהו. יש תמונות שלו, אני חושב, בדולר. הוא לא היה נשיא ארצות הברית, אבל הוא היה פוליטיקאי גדול. והוא המציא את זה כביכול, שמה ששמים מתכת, זה מגן על אלה שמתחתיו מפני הברק. והגמרא כותבת את זה מפורש. הגמרא אומרת, מי ששם ברזל בין הצון שלו מפני דרכי האמורי, אם הוא שם את זה כדי להרבות את הצון, הוא עובר, לא תלכו בדרכי האמורי. שומעים? אני אסביר. האמוריים זה היה עם משבעה עמים שהיו טמאים ומלאים בכשפים ועבודה זרה. התורה אומרת שאסור לרחם על השבעה עמים האלה, כנעני, אמורי, חיווי, יבוסי, גרגשי, כל אלה שישבו בארץ ישראל בזמן שיהושע נכנס וכבש את הארץ, אסור לרחם עליהם, אסור להתחתן איתם, אסור לרחם עליהם, חייבים להשמיד את הבמות שלהם וכו'. לא תכונם, אסור לחון אותם, אין חנינות. עד הסוף, לתאר אותם מפני האדמה, ככה השם אמר. עכשיו, האמורים האלה היה להם שיטה, היה להם כשפים, הם היו לוקחים ברזלים ועושים כישופים, שמים את זה בין הצון, ואז הצון היו ממליטים הרבה יותר כבשים. במקום שימליטו 100 בשנה, ממליטים 150. לא יודע, אל תשאלו אותי איך. הם היה להם את חוכמת הכישוף. אז הגמרא אומרת, אם אתה עושה את זה משום דרכי האמורי, אז אסור, אתה עובר על עבירה מהתורה. אז יהיה לך יותר כבשים, אבל זה בא בדרך של איסור. אבל אם זה מפנה להגן על הצון מן הברק, מותר. אתה שם ברזל איפה שהצון, כדי שהברק לא יערוק את הצון, יפגע בברזל, אז אין בעיה. זו גמרא מפורשת. אז למה בנג'מין פרנקלין קיבל את כל הקרדיט? זה כתוב בגמרא, לפני 2000 שנה כבר. אני יכול להראות לך 300 דברים פה, שהעולם, שגילו את זה בעולם, קצרו תעילה ענקית. ואני מראה לך את זה מפורש, למשל אנסטיז'ה. אנסטיז'ה, הרדמה. היום אתה הולכת לרופא שיניים, מרדימים. האדם הולך לניתוח, מרדימים אותו לגמרי. יש שני רופאים שגילו את זה כל אחד לחוד תוך 4 שנים. וזה היה בערך לפני 160-170 שנה. רופא אחד גילה את זה, וולף, אני חושב, קראו לו, לא זוכר את השם, והוא לא פרסם את זה לעולם. אבל הוא עשה את הניתוח הראשון עם הרדמה. כעבור 4 שנים, רופא אחר, כנראה בלי קשר לרופא הראשון, גילה בעצמו שיש דרך להרדים אדם. והנה בגמרא כתוב מפורש, הבן של רבי שמעון בר יוחאי היה כבד מאוד, היה לו בטן ענקית, והיו חייבים החכמים לעשות לו ניתוח. איזה ניתוח? ליפוסקשן, שאיבת שומן. אתם יודעים שאנשים היום בימינו מתים בזמן ניתוח שאיבת שומן לפעמים? זה לא כל כך 100% בטוח. כבר שמעתי על כמה מקרים שאנשים בזמן שאיבת שומן קרה להם משהו ומתו. אז זה אומנם נשמע ניתוח פשוט, אבל זה לא כל כך פשוט. אם אנשים כבר מתו, זה כנראה יש בזה איזה סיכון. בכל אופן, תשמעו טוב. הגמרא אומרת, השכיבו אותו על שיש, מרבל. למה הגמרא צריכה להגיד שהשכיבו אותו על שיש? כי מרבל, שיש, זה הדבר הכי סטרילי מכל האבנים. השכיבו אותו על שיש. ושאבו מגופו 2 דליים גדולים של שומן. שומעים? והשאירו את השומן הזה בחודש תמוז עם חתיכות של בשר. כי זה לא שואבים רק נוזל, זה בא עם כל מיני חתיכות של בשר. וכל חודש תמוז זה לא הצריח מרוב שהוא היה קדוש. הבן שלו רבי אלעזר. אבל הגמרא אומרת, השקיוה סמה דשינטה. השקו אותו סם של שינה. נתנו לו לשתות משהו לבן של רבי שמעון בר יוחאי, והוא נרדם לגמרי, הוא באנסטיז'ה מלאה עכשיו. ולא עלה $2,500 להרדים אותו, כמו היום. היה לי ניתוח, שברתי דף. כשהתעוררתי מהניתוח, הבא האנסטיז'ה, זה שנתן לי את הזריקה עם הניירות, להחתים אותי.
פחד שאני אברח, ראה מאגר ישראלי, זה לפני הרבה שנים היה. אז אמר לי, אני רוצה שתחתום פה. אני אומר לו, על מה אני חותם? הוא אומר לי שאתה תשלם לי את הכסף של ההרדמה. אני אומר לו, מה? כבר שילמתי $4,500 לרופא. אומר לי, לא, אני לא קשור לרופא. אני המרדים. אמרתי לו, כמה צריך לשלם? אומר, $1,500. אמרתי לו, $1,500 של זריקה? אומר לי, אתה יודע מה זה הזריקה הזאת? אתה יודע איזה מיומנות צריך בשביל שאדם לא ימות? נותנים לו קצת יותר זה. אתה יודע מה זה? זה מיומנות, מומחיות שאין דוגמתה, הוא אומר לי. אתה יודע כמה שנים הלכתי לבצעת, אתה יודע כמה הביטוח שלי עולה? נתן לי כזה נאום, כבר לא היה נעים לי. חתמתי. למה? זה דבר מסובך מאוד להרדים. זה לא צחוק. אפילו בטיפולי שיניים, לפעמים מרדימים אדם והוא לא קם לו עלינו. שמעתם על זה או לא? אדם הולך לצטימה, לטיפול שורש, מרדימים אותו, לא מתעורר, לא עלינו. יש כל מיני סיבוכים, אני יודע, זה כנראה קשור בדברים אחרים שיש לו אותו אדם, לא יודע, לא מבין בזה. בכל אופן, אני רק נצאתי לך 4-5 דוגמאות, ככה שלפתי מהראש. יש הרבה דברים שאנחנו נותנים קרדיט לעולם המדע, והיה לנו את זה תמיד בגמרא, שחור על גבי לבן. טוב, בואו רק נסיים עם כמה שאלות ותשובות בעניין חינוך ילדים. התחלנו חינוך ילדים, בואו נסיים עם זה. יש שאלות ספציפיות שיש לכם, שאתם מפריע לכם, רוצים לדעת, עכשיו זה הזמן. מותר לעזור לילד לעשות כל מיני דברים שעוזר הבית? אתה להגיד אסור? תלוי, יותר מילה אסור, ימאס לו ממך בסוף. תלוי על מה אסור. מה למשל, תן דוגמה מה מפריע לך. סתם, תן דוגמה מה נקרא אסור. מותר להגיד לו, חייבים להגיד לו אסור. הוא חייב להבין, יש דין ויש דיין. מה זאת אומרת מותר? לא כל דבר מגיע לילד. יש כאלה שמפנקים את הילדים שלהם כמו נסיכים כל כך, שאחר כך שהם מתבגרים, הם לא יכולים להשתלב בחברה. הילד שלך לא יכול להשתלב. אתה שולח אותו לקייטנה, אף אחד לא סובל אותו. כי הוא מרגיש שכולם חיים בשבילו, לפנק אותו, וחייבים לו. ועכשיו הוא בא עם חברים, ואף אחד לא סובל אותו. מתחילים להרביץ לו, סלקים אותו, לא משתפים אותו במשחק. הרקת אותו במו ידיך. מה אתה מפנק אותו? מה, פרימה דונה? תן לו מטלות. תן לו, אצלי בבית הילדים קוצרים את הדשא. מוצאים את הפחים, מוצאים את הריסייקלין, מנקים את הבית, אחד אחרי לנקות את הצעצועים, צבא. ואף אחד לא שונא אותי בגלל זה, כי הם מבינים שכל אחד צריך לתרום. מה זאת אומרת? מה? עכשיו אתה מפנק את הילד, כל דבר עושים בשבילו, מחר יש לו איזה קצת קושי בחיים, אבא, בוא לעזור לי. תשלח את האומנת שתעזור לי, הוא בן 20. זה לא עובד ככה, אתה צריך, אפילו אם יש לך כסף, אתה חייב שהילדים האלה יעבדו, ואפילו קשה, ואל תפחד מזה. אתה חייב להעביד אותם, ואם יש לך עסק, ויש להם חופש, תביא אותם לעבוד, לנקות, לעזור. תכניס אותם לעניינים, לעולם אתה לא יודע מה יוליד יום. מחר הם יהיו באיזה צרה, הם יוכלו להתמודד עם החיים. אם אתה תפנק אותם, אתה תשלם על זה ביוקר. הלאה, עוד שאלות. כן. אמרת לגבי הוידאו, הטלוויזיה. אם נניח שהבית לא רואה את זה, אבל בית ספר, אין לך מה לעשות נגד זה, מלבד להחליף בית ספר, אם יש אפשרות. תראה, יש בעיות, אני חייב להודות, יש בעיות שאין להם פתרון. אבל סבא וסבתא יש לזה פתרון. תופסים את סבא וסבתא לשיחה בארבע עיניים, וככה אומרים להם, שמע טוב. אתם יודעים שאני מאוד אוהב אתכם ומכבד אתכם, ואתם, אין לי מילים להודות לכם. נותן להם רבע שעה קומפלימנטס. אני מבקש רק דבר אחד בבקשה, לא להראות לילד שום טלוויזיה, שום וידאו, זה חשוב לי מאוד. בבקשה, תכבדו את זה. זהו, לא מאמין שהם יעשו סיפור. אתה יודע מה, אם הם יריבו אותך על זה, צריכים לשקול אם כדאי להיות יותר מדי קרובים אליהם. אם אחרי כזו בקשה יפה מכל הלב, רק את זה אל תעשו. הם ממשיכים לעשות צרות, יכול להיות שהם סכנה רצינית מאוד לילד. צריכים לעיין בזה. אבל ודאי, הסבא וסבתא נורמליים, שמבקשים מהם יפה, אז הם מכבדים. הם מבינים, אבא דתי, הילד דתי, מכבדים. מה עוד? זה אחת הבעיות שאתה יכול לדעת שאתה חיים של סבירה, כי אתה, אתה יודע שבא, אבל המחדה שלך, אתה לא יכול לדעת. לא, אז אתה מלמד אותם.
אז הוא שואל אותך, אבא, למה סבא וסבתא לא כמונו? למה הם לא דתיים? אז אתה מסביר לו, סבא וסבתא, אתה לא רוצה לצייר אותם כרשעים. אז אתה אומר לו, סבא וסבתא לא למדו מה שאנחנו יכולו ללמוד. איפה שהם גדלו לא לימדו תורה, הם לא ידעו. אז עכשיו הם כבר מבוגרים, קשה להם להשתנות. אבל אתה, תראה, אתה יש לך מזל, אתה לומד עם רבי צדיק, אתה בבית ספר טוב, אז אנחנו אסור לנו להיות ככה. צריכים לדבר, שלא יתאהבו את סבא וסבתא. כי אחר כך פתאום הוא יצק לאבא, לסבא, היי, אתה גוי. וכבר היו כאלה דברים. I don't want to be with you, you go, you're not making ברכה. צריכים ללמד להם שהם לא רשעים, אלא הם טועים. הבעיה היא שיש כאלה סבות וסבתות, שהם כאלה שונאי דת ואפיקורסים, שהם עושים הכל כדי להרוס את הנכד. ואלה חייבים לא לתת להם לראות את הנכד דקה בכל החיים שלהם. דקה אחת אסור לתת להם לראות. וגם ינתחו איתך את הקשרים, כללו אותך, ינדו אותך מהירושה, אשור בשום פנים ואופן לתת לילדים להיות עם סבא וסבתא שהם שונאי דת, שמדברים נגד הרבנים, נגד הקדוש ברוך הוא, נגד התורה, צריכים להיזהר. אין כבד את אביך שהוא נלחם בהשם, אין. אין כזה דבר, זה רק כבד את אביך בזמן שהוא לא נלחם בקדוש ברוך הוא. אם האבא נלחם בקדוש ברוך הוא, אני אבוא לעזור לו? מה פתאום? כן. כן, אותו דבר. אז אתה צריך להביא את אשתך לרב שאתה יודע שהוא משפיע עליה, ולהכין אותו מראש לעניין, ושהוא יוריד אותה מהעניין, או לעבור דירה למקום רחוק. אני אומר לך מה נכון לעשות. אני לא אומר לאף אחד מה לעשות, אני אומר מה צריך לעשות. אתה רוצה לשמוע, בבקשה. כן. טוב, דיברנו על הטלוויזיה, החינוך מבית שהוא בית של בעלי תשובה, אבל בסדר, יש כאלה שעוד מתחזקים קצת, אז יש להם טלוויזיה בבית, תלוי מה הם עושים איתו, כמו שרותי אמרה עם התלדות האלה וזה, אבל יש גם משפחות דתיות ששולחים את הילדים שלהם לישיבות, בתי ספר, דתיים, והחינוך שם, עם כל הכבוד, הוא גם לא מאה אחוז. לא כל בית ספר דתי הוא טוב, מסכים. בסדר, אבל אתה רואה גם חינוך של ילד, שכאילו דברים שאמורים לבוא מהבית, או שאתה פשוט, אי אפשר להשוות. א', אני אגיד לך ככה, יש חילונים שמטבעם יש להם מידות טובות. רחמנים, בעלי חסד, ישרים, יש בהם תכונות שהם נולדו איתם. יש חרדים שיש להם תכונות מושחתות. הם נולדו ככה. כל זה זה תוצאה מהגלגול הקודם. זה שנולד חילוני, אין לו ניסיון בלהיות גנב, למשל. יש חילוני ספציפי שהוא לא גונב, לא מרמה, ישר, נאמן לאשתו. אדם של נאמנות, יש לו ערכים. האדם הזה לא בא לעולם הזה לתקן כל כך את המידות. יש לו יותר ניסיונות בעניינים של תפילין, תפילה, שבת, קשר להשם. זה הניסיון שלו. לעומת זאת, החרדי אין לו כל כך ניסיונות בשבת, תפילין, קשר. זהו בסדר. זהו גם היה בחיים הקודמים. אבל החרדי היה מושחת בחיים הקודמים, בערכים ובמידות, ולכן יש לו תאווה חזקה לכעס, לגאווה, לבוז, לקנאה, לכל מיני דברים שהוא עדיין נולד איתם. לכן יוצא שהבן שלך יכול להיות לפעמים עם חילוני או עם דתי, והדתי יגרום לו יותר נזק. זה קורה. אז לכן כל אדם צריכים לבדוק אותו לגופו של עניין. תלוי איזה חילוני ותלוי איזה דתי. יש חילונים שאסור שיעמדו מקילומטר מהילד שלך. ויש חילונים לא נורא. הם בסדר, הם לא מזיקים, הם בסדר. בסדר, אז הילד יודע שיש חילונים בעולם, הוא יודע שיש מחלל לשבת. העיקר שלא ילמד אותו לגנוב, פריצות. יש גם הרבה חילונים שמכבדים, תדע לך. הם באים למקום של דתיים, הם נבוכים. זה מראה שיש להם מידות טובות. הם מכבדים, ולפעמים הם לא יודעים. לפעמים עושים טעויות בתום לב, אבל אתה רואה שלא נעים להם שהם גילו שהם עשו משהו לא בסדר, הם ככה נבוכים. אז אחד כזה, כן, אז אחד כזה אין לו, אין בו הרבה סכנה, רק צריכים קצת להשגיח שהוא לא יעשה טעויות. כן, בסוף שם. מה עושים את המקרים של דתיים ועושים שהם לא מתלבשים בצורה חיצונה של העולם, לא בצורה פרובוקטיבית, גם לא בצורה חיצונה של העולם, ואין לי שבת.
ובאים פעם ומצד אחד אתה רוצה לשמור על שירים משפחתיים כולם, ככה זה אחים שלנו. מצד שני הם... צריכים לבקש מהם. כמו שאמרתי קודם, לבקש מסבא בסבתא אחרי 100,000 מחמאות, צריכים להגיד לאותם גיסים או קרובי משפחה, אתם יודעים, זה חשוב לנו מאוד להישאר איתכם בקשר, משפחה, אנחנו רוצים להישאר מאוחדים, אוהבים אתכם מאוד, אנחנו מבינים שאתם לא חרדים, אין בעיה, מבינים הכל, אבל אנחנו מבקשים מכם, בגלל שהערכים שלנו הם מקפידים מאוד בלבוש, אם אתם יכולים להתלבש בצורה מאוד צנועה, אם זה אישה, אז להסביר לה מה זה צנוע, ואם זה איש, אז להסביר לו איך להתלבש. ואם זה לא עוזר, צריכים לנתק איתם את הקשר מיד, כי אחר כך הם יהרסו את הילדים. ואני מכיר משפחה של רב אחד, שני ילדים הוא איבד בגלל הדברים האלה. הילדים נהיו חילונים לגמרי. הם ראו את הטיפוסים שבאים אצלם בבית, זהו, זה אי אפשר לדבר איתם יותר. תלוי אם זה צנוע או לא, אם האירועים האלה צנועים. תראי, אי אפשר להגיד לילדים שאין עולם בחוץ, שאין חילונים, שאין גויים, שאין אנשים שמתלבשים ככה. אני רוצה להגיד לך גמרא ומזה תביני הכל. היה אחד שהיה שודד, קראו לו ריש לקיש, רבי שמעון בן לקיש, היה ראש המאפיה. והסיפור ידוע, הוא קפץ לנהר, הוא חשב שרבי יוחנן מרחוק, הוא חשב שזה אישה יפה. אז הוא שחה, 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 רבי יוחנן לא היה גודל לו זקן. אז היה לו ככה פאות ארוכות, אז פתאום אתה רואה פנים כאלה יפות, ורק לנשים לא היה זקן באותו זמן. לא היה גבר בעולם בלי זקן. חוץ מכמה בודדים שבאופן טבעי לא, יש כאלה לא גודל להם, הלטינוס, הרבה מהם לא גודל להם זקן. אז יש כאלה לא גודל, יש להם פנים של אישה. אז הוא ראה אישה כזו יפה והוא שודד, אז הוא שחה, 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 הוא הגיע, פתאום רבי יוחנן הסתובב, אומר לו, חשבת שאני אישה, לא? אומר לו, כן, איזה אכזבה. אומר לו, אל תדאג, אחותי הרבה הרבה יותר יפה ממני. אם תבוא לישיבה ותתחיל ללמוד איתי תורה ותחזור בתשובה, אני מתחייב לך שאני מחתן אותך עם אחותי. הוא אמר לו, כן, אתה נותן לי מילה? אמר לו, כן. הוא אומר, אוקיי, אני בא. התחיל לבוא לישיבה, החזיר אותו בתשובה, נהיה חברותה שלו, מראש היה חכם, נהיה חברותה שלו, למדו ביחד, רבי יוחנן איבד 10 בנים, אחד אחרי השני נפטר לו עלינו, והוא נשאר שפוי לחלוטין. לא רק זה, הוא היה הולך לניחום אבלים, הוא לקח שן מהגופה של הבן האחרון שלו, היה מראה להם, אתם רואים, זה הזיכרון מהבן האחרון שלי שנפטר. תתחזקו, הכל לטובה. פתאום יום אחד נפטר השודד לשעבר איש לקיש, ורבי יוחנן השתגע. זהו, איבד את השפיות, הוא לא יכל לתפקד יותר. כי לא היה לו מי ללמוד תורה, והוא לא יכול היה לו ללמוד תורה באיכות שהוא התרגל. לא כמונו עושים טובה שלומדים. הוא לא יכל כמה ללמוד תורה, הוא השתגע. אז התפללו עליו כל חכמי הדור שימות. מרוב שראו שהוא סובל. והוא נפטר, וזה הסיפור. עכשיו, למה אני מספר לך את הסיפור? מסופר בגמרא, כל מי שריש לקיש, אחרי שהוא נהיה רב, היה מדבר איתו בשוק, רצו לאותו מישהו כל העשירים להשקיע אצלו כסף, בלי שטר ובלי עדים. זאת אומרת, אני חושב עכשיו איזה יוסף אחד עומד בשוק, בא הרב הזה ריש לקיש, לחץ לו יד, דיבר איתו, כל העשירים ראו את זה, יצא שמועה ברחוב, רצים לאותו יוסף, יוסף אתה צריך הלוואה, אתה צריך שותף, קח כסף. מה עם עדים, ביטחונות, לא צריך כלום, סומכים עליך 100%. אומרת הגמרא למה? כי אם ריש לקיש דיבר איתו, ודאי שזה אדם נקי, כשר, בלי שום בעיות. מה מבינים מפה? שמישהו שהיה קצת חילוני, קצת לא בסדר, הוא לא היה מדבר איתו, כלום, הוא ברח מהעבר שלו, הוא חילוני לשעבר, הוא חזר בתשובה, הוא קיבל על עצמו, אני מהעולם הזה גמרתי, אבל 100%, לא רגל בפנים, רגל בחוץ. זה מה שקורה להרבה בעלי תשובה, רגל בדת, רגל עדיין בחבר'ה, בחילוניות או במשפחה. ואז מה שקורה, בסוף החצי של הדת לא מחזיק מעמד, מדרדרים חזרה ונופל הכל. אז רגע, אז ריש לקיש, אם כבר דיבר עם בן אדם, הוא היה 100% נקי. סימן שהוא לא דיבר יותר עם אנשים שהזכירו לו את העבר שלו.
עד כדי כך הוא התנתק מהעבר הלא טוב שלו. מכאן את רואה כמה זה חשוב שאדם צריך לנקות את החיים שלו. אם הוא נשאר עדיין עם אותם חבר'ה באותם מקומות, הוא לא יחזיק מעמד, אי אפשר לחיות בשני העולמות. אני יש לי חבר, ואני אסיים בזה, לקחתי אותו לפני 10 שנים לילד אוטיסט. יש רב אחד ליפשיץ בבורו פארק, תלמיד חכם גדול, יש לו אלפי ספרים בבית, והוא גר בדלות גדולה, ויש לו, אז היה לו ילד בן 12, היום הוא אמור להיות בן 22, 23, ואתם יודעים מה זה אוטיסט, אתה לא מדבר עם גוף, אתה מדבר עם הנשמה, גוף, המוח מנותק, אבל הוא מדפיס באותיות, נותן תשובות, הוא בכלל לא מסתכל על האותיות, הוא ככה ככה עושה כל מיני פרצופים, והוא עונה תשובות, אתה מדבר עם הנשמה. לקחתי את החבר שלי, אמרתי לו, תשמע, אנחנו הולכים לבית של רב חשוב, שלא תבוא עם הכובע קסקט והג'ינס המטופש שלך, תעשה לי בושות שם. תבוא לבוש כמו חרדי, אמרתי לו, שלא יהיה בושות, כי אני רוצה להביא עוד אנשים. אני לא רוצה שהם יגידו מי זה מביא לנו כל מיני טיפוסים. זה בית מאוד חרדי בליבה של בורו פארק. אומר לי, אל תדאג, אני מבין, אני הבנתי את זה. הוא הגיע, היה לבוש כמו חתן ביום חופתו, חתו שלא שם פפיון, קוקסידו, חליפה שחורה, חוצה לבנה, כיפה שחורה גדולה. למה? הוא עובד עם כל מיני קושים שם בקווינס, אז הוא הולך עם כובע קסקט, ג'ינס, כל מיני ג'ינס משופשף, ככה, והוא לא רוצה שידעו שהוא יהודי, מתעסק איתם, כן? אז הוא כל הזמן לבוש בעצמו כמו גוי. איך שהוא נכנס לאוטיסט, עוד לא התיישב בכיסא, האוטיסט כמר שבר את הלוח אותיות. התחיל להדפיס לו, תתבייש לך, למה אתה מתלבש כמו גוי? למה אתה מתבייש להתלבש כמו יהודי? אז מה החבר שלי הגאון עשה? חבר שלי מאז שאנחנו נערים, אולי כבר 30 שנה כמעט. אז הוא אומר לי, הוא אומר לחבר שלי, במקום לשתוק ולהתבייש, אומר לו, מה אכפת לך מהמראה החיצוני? העיקר הפנימיות. דקה ונסיים. מה אכפת לך מהמראה החיצוני? העיקר הפנימיות. אמר לו האוטיסט, החיצוניות מביאה לידי פנימיות טובה יותר. שתשפר את החיצוניות שלך, כל הפנימיות שלך תשתנה בהתאם. ולא רצה לדבר איתו יותר. היה לו רשימה של שאלות, לא הסכים לענות לו. רק על מה ששם כובע קסקט ומתלבש ג'ינס, נשמה של קדוש, לא רצה לדבר איתו. שמעת? זה הנקודה, זה הם יודעים הכל, זה נשמות. לא רצה לדבר איתו שהוא מתלבש כמו הרבה דתיים שאני מכיר. לא רצה לדבר איתו. רק אמר לו בדבר הזה ובזה נגמרה השיחה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. זה הכל ברור. רבותיי, 10 דקות.